לא יודע, סיפרתי לכם, פעם היה איזה, היה אחד, קראו לו רבי חי טייב. היה גאון עולם, גאון עולם. הוא היה חי בג'רבה, בתוניס, והוא הגיע ל... הוא היה ככה צדיק יסוד עולם, בתלמיד חכם עצום, המוח שלו היה מפחיד, קדוש עליון. והוא היה, אתם יודעים, הולך עם בגדים ככה לא יפים, הוא היה עני. אז יום אחד הוא הגיע לאיזה רבנים, ישבו, ועידה של רבנים ישבו ודיברו דברי תורה. אתם יודעים, בזמנם היו יושבים ככה על הרצפה, כזה, כזה רמפה כזו, כזה, כמו מצטבק כזאתי, וזה עם שטיח, והרבנים יושבים. רבנים יושבים, והוא בא, נכנס ביניהם ככה, ישב, הרגליים שלו מלאות טיט ובוץ, וכולם ככה מגועצים, מתוקתקים, והרגליים שלו עם הבוץ פתאום נוגעים בזה, והוא זז, והוא עושה ככה, והוא עושה ככה. כאילו בראש להם הם אומרים, מי זה פה בא ישב? למה מי? הוא חושב את עצמו, מה הוא תלמיד חכם? אבל לא דיברו. היה שם רב אחד, תלמיד חכם גדול גדול, שהיה כביכול גדול מכולם, והיה נותן דברי תורה. דברים עמוקים. הוא מדבר, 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 חבטאי, רב חבטאי, הוא יושב ככה, עיניים שלו עצומות, והוא מקשיב לו. והם מסתכלים עליו. הוא יושב פה, זה, יש לו ריח של ערק, בגדים שלו ככה, והוא יושב עם עיניים סגורות, מה הוא בא פה לישון? רבותאי, הוא מדבר. פתאום הרב עושה לו, חילה מכבודו, יש קושייה על כבודו מהרמב״ם, הלכות מלכים, פרק ד' הלכה י"א, נגד מה שאתה אומר. ההוא קיבל חררה. כולם נעלמו דום, מה הוא יגידו? הרב הזה חושב, חושב, עכשיו זה פדיחה, כל הרבנים פה. עושה ככה, אומר, חילה, אשר יצא, צריך שירותים, יצא החוצה, מרים עיניים למעלה, ריבונו של עולם, מה יהיה, אני מתבייש. הגיע אליהו הנביא, נתנו את התשובה, תראו לעצמכם איזה רב, אליהו הנביא בא אצלו. הוא חוזר, יושב, כן רבותיי, התשובה לשאלה היא כך וכך. רבי חי טייב עושה לו, כן, ממשיך הלאה. עוד 5 דקות, חילה, יש קושייה על מה שאתה אומר, רשב"א מפורש. ההוא, מה יהיה זה, מאיפה הביאו אותו זה? פחד אימים, חשבל אותו כל רגע. חילה, חילה, חייב לצאת, יוצא החוצה, כבודו של עולם, מה יהיה? נהיה, הנביא מה אומר את התשובה. פעם שלישית, 10 דקות עובר. חילה מכבודו, יש כמה גאונים שכתבו הפוך למה שאתה אומר. חילה, תשובה, חילה. יוצא החוצה, אליהו הנביא, תן לו תשובה. עובר, חי טייב, יפה. אחרי 10 דקות הוא בא, שואל עוד שאלה. הוא בא לקום, רב חי טייב, טוב, תופס אותו, אומר לו, אל תצא, תשובה הזאת גם אליהו הנביא לא יודע. לאן אתה הולך? אין! אליהו הנביא לא יודע את התשובה של השאלה הזאת. לאן אתה הולך? אז תבינו רבותיי, אנשים נראים לך ככה, אתה לא יודע מי הם בכלל. מי הם האנשים האלה?